טענה שתיים הייתה שפתרון כללי של מערכת לא הומוגנית, מה זה היה? זה היה פתרון אחד של לא הומוגנית, ועוד פתרון כלשהו של הומוגנית המתאימה. זוכרים משהו כזה? אני מזכיר את הניסוח. למדנו את שני, למדנו את זה. טענה שתיים. הפתרון הכללי של מערכת לא הומוגנית הוא סכום של פתרון אחד של המערכת הלא הומוגנית ועוד פתרון כל ופתרון כלשהו של המערכת ההומוגנית המתאימה. כן, אני אזכיר לכם, נתנו את הדוגמה של x ועוד 1 שווה x ועוד y שווה 1 מול x ועוד y שווה ל-0. ואז ראינו שהפתרון הכללי של x ועוד y שווה ל-0 מופיע בתוך הפתרון של x ועוד y שווה 1, רק הוספנו עוד וקטור. אז אתם כן זוכרים? אוקיי. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להוכיח את הטענה הזאת. הוכחה. תהי נתונה מערכת משוואות לא הומוגנית AX שווה ל-B. המערכת ההומוגנית המתאימה איך היא נראית? בדיוק. המערכת ההומוגנית המתאימה היא AX שווה 0. עכשיו ככה, יהי U פתרון של המערכת הלא הומוגנית ויהי V פתרון של ההומוגנית המתאימה. אנחנו צריכים להוכיח שני דברים. נוכיח שני דברים. כדי להוכיח את הטענה שלנו, כדי להוכיח שבאמת הפתרון הכללי הוא סכום של אחד ועוד הומוגני, אני צריך בעצם להוכיח שני דברים. אחד, אני צריך להראות שבאמת סכום כזה הוא באמת פתרון. זה בעצם הטענה הראשונית. שלא, זה עוד רגע צריך להוכיח. לא, הוכחנו להומוגנית. הוכחנו להומוגנית. ודבר שני, שהוא טיפה יותר, הוא לא יותר קשה, אבל הוא צריך להבין אותו, זה הכל, שהוא, אני בעצם צריך להוכיח שכל פתרון הוא מהצורה הזאת. כן? זאת אומרת, להוכיח שזהו פתרון, זה בסדר. שאני צריך להוכיח שכל פתרון הוא מהצורה הזאת. איך מראים את זה? לא, יותר פשוט. מה שמראים הוא שלוקחים פתרון נוסף של הלא הומוגנית ומראים, הרבה יותר פשוט מאינדוקציה, ומראים שההפרש בין הפתרונות הוא הומוגני. ואז זה סוגר את זה. זאת אומרת, נוכיח שני דברים. א', ש... ש...
שהווקטור U ועוד V הוא פתרון של המערכת הלא הומוגנית. זה יראה שהפתרון שאנו טוענים הוא אכן פתרון. בית נראה שההפרש בין שני פתרונות של המערכת הלא הומוגנית הוא פתרון של ההומוגנית, וזה יראה שכל פתרון של הלא הומוגנית הוא מהצורה שטענו. אחרי שאנחנו מבינים את שני המרכיבים האלה, מוכיחים אותם, הוכחה, קודם כל הוכחה, שכוח אחד זה באמת שורה, ואחרי שמוכיחים את זה, זה באמת נותן את מה שאני רוצה. זה יראה שכל פתרון. בסדר, אני אראה דוגמה. בסדר, מוכיש את זה. אוקיי. הוכחת א'. הוכחת א', ככה. יו, מה אמרנו? אמרנו שיו פתרון. יו פתרון של לא הומוגנית, ולכן A, U שווה ל-B. V, פתרון של לא הומוגנית. לכן U פתרון של לא הומוגנית, ולכן A U שווה ל-B. V פתרון של ההומוגנית, ולכן A V שווה 0. עכשיו בואו נחשב מה זה A של U ועוד V. A של U ועוד V שווה לעל פי פילוג, אני פותח סוגריים, זה A U ועוד A V, זה שווה ל b ועוד 0, וזה שווה ל b. ולכן מה הסקנו? ולכן u ועוד v, ולכן u ועוד v הוא הוכחת בית. עכשיו ניקח U2, שזה עוד פתרון של הומוגנית. כי מה אנחנו... כי אנחנו מה צריכים להראות? שההפרש ביניהם הוא פתרון של הומוגנית. אז ניקח כעת U2, פתרון נוסף של המערכת
הלא מוגנת. מתקיים מה? מתקיים AU שווה B, AU2 שווה גם הוא ל-B. נכון? למה? כי גם U וגם U2 שניהם פתרונות של שהלא הומוגנית. עכשיו בואו נראה מה ההפרש שלהם. A של U פחות U2 שווה על פי פילוג ל-AU פחות AU2 שווה ל-B פחות B שווה ל-0. ולכן U פחות U2 הוא פתרון של המערכת ההומוגנית כנדרש. בואו נעשה דוגמה. דוגמה. דוגמה לטענה שתיים. אז אני מזכיר לכם מה עשינו לפני שבוע, שבועיים בערך. הייתה לנו מערכת X ועוד Y שווה 1, וההומוגנית המתאימה הייתה מה? X ועוד Y שווה 0. הפתרונות של הלא הומוגנית אתם יודעים מה? לא נעשה את זה ככה, נעשה את זה יותר פשוט. אוקיי. בואו, אני רק ארשום את הפתרונות של ההומוגנית. הפתרונות של ההומוגנית היו מה? היו מינוס T פסיק T. T שייך ל-R. נכון? הפתרונות של ההומוגנית היו מינוס T פסיק T, נכון? כן. מינוס 2, 2, מינוס 3, 3, מינוס 4, 4, כי הסכום שלהם ההוא 0. אני רוצה שהסכום יהיה 0. בסדר? או יש? אוקיי. עכשיו ככה. נניח הוקטור 1, 0. הוא פתרון של מי? של הומוגנית. עכשיו, אם ניקח את 1, 0 ונחבר לו את 2 מינוס 2, שמה זה 2 מינוס 2? זה הומוגנית. זה לא הומוגנית. יוצא לי מה? 3 מינוס 2, שמה הוא? פתרון אחר של הלא הומוגנית. נכון? זאת אומרת שמה עשיתי? לקחתי פתרון אחד של הלא הומוגנית, חיברתי לו פתרון כלשהו של ההומוגנית, אני מקבל פתרון נוסף של הלא הומוגנית. זה בעצם מה? אז זה ממחיש לנו את מה? את א', את ההמחשה לא'. עכשיו, אני לוקח עכשיו שני פתרונות של הלא הומוגנית. שלוש מינוס 2 פחות 1, 0. זה לא הומוגנית וגם זה לא הומוגנית.
ההפרד בין שני פתרונות של המערכת הלא הומוגנית שווה ל... 2 מינוס 2 שזה הומוגנית. וזה ממחיש את... זה הדבר, החלק הראשון ממחיש את א', שחיבור של פתרון של ההומוגנית, חיבור של פתרון ההומוגנית למערכת הלא הומוגנית, זה עונה לי לא', זה מראה לי שזה פתרון של הלא הומוגנית. לעומת זאת, החלק השני מראה לי שהפרד בין שני פתרונות של הלא הומוגנית, הוא פתרון של ההומוגניות, וזה עונה לי על סעיף ב'. מה?